שפירא. מתמחה בעשור האחרון בהדפסה אך ורק של פריטים לדיוור ישיר. הלקוחות שלנו הם הלקוחות הכי גדולים במשק. החברה תופסת היום נתח של כ-27% משוק הדיוור הישראלי. כשבחרנו בעצם להיכנס לעולם הדפוס הדיגיטלי, זאת הייתה החלטה משיקולים עסקיים של לפתח איזושהי נישה. ו-HP אינדיגו תאמו את כל הדרישות שלנו, גם מבחינת תפעולית וגם מבחינת שיווק. הדפוס הדיגיטלי בעצם אפשר לנו גם להציע מוצרים נוספים ללקוחות קיימים, וגם לחדור לתחום חדש של לקוחות פרסומיים, שעד היום הכירו את ההדפסה האיכותית, האופסט, ונפתחו ללמוד את היכולת לשלב, בלי להתפשר על איכות, את הדינמיות ואת ההצעות המפולחות ללקוחות שלהם. קרייזי ליין זה רשת אופנה לנשים. אנחנו משקיעים בשיווק בכל המדיות, שזה אומר טלוויזיה, עיתונות, שלטי חוצות ומועדון לקוחות. יש לנו 500,000 לקוחות במועדון לקוחות. היום הלקוחות בעצם תמיד מרגישות שמגיע להם יותר, והן מצפות ליותר, הן הרבה יותר תובעניות. ואם פעם היינו נותנים להם קופון של 50 ש"ח וזה היה עושה להם וואו, והיו מגיעות לחנויות, היום הן רוצות להרגיש יותר מיוחדות, שאתה יותר משקיע בהם. לקחנו את הצילומים שעשינו לקטלוג וליווינו אותם בטקסטים אישיים, שזה אומר טקסטים שדיברו אל הלקוחה הן ברמת השם, הן ברמת שדות כמו חנות מועדפת, איפה היא אוהבת לקנות. את כל הקטלוג הזה עטפה מעטפה, שעל המעטפה היה טיזר, רותי רוצה לככב בקטלוג אופנה. הודפסו כ-110,000 קטלוגים, 2 דפים ראשונים שהודפסו בדיגיטלי, ו2 דפים פנימיים שהודפסו באופסט. התגובות היו מדהימות. הן ברמת החוויה האישית, מבחינת הוואו הגדול, הריגוש, וואו, חברת אופנה עשתה קטלוג במיוחד עבורי, אף פעם עוד לא עשו לי את זה, לקוחות שמרו את זה בבית, שומרות את הקטלוג. החיבור למותג, החוויה, הזכירות שהקטלוג האישי יצר, היו יוצאים דופן, היו ממש פנומנה בפני עצמה, תגובות שבחיים לא קיבלנו בכל קמפיין שעשינו. בעקבות התוצאות המוצלחות, אנחנו החלטנו לאמץ את הפלטפורמה הזאת, כי הבנו שהחוויה האישית עובדת, זה עושה משהו ללקוחות, זה נוגע להם בבטן, וזה מביא לתוצאות ששום קמפיין פרסומי אחר לא יכול לעשות. אנחנו רואים את עצמנו מפנים יותר ויותר מוצרים, יותר ויותר הדפסות להדפסה הדיגיטלית. הגענו להדפסה חודשית של כ1.5 קליקים. אם נלך לעולם הבילינג, אז בעצם כמות הקליקים תגדל לכיוון 30 מיליון בחודש, ואז כמובן שהמפעל יכין את עצמו לקליטה של מכונות נוספות, לא אחת אלא יותר.